מה קורה חברים? כאן אריאל בעוד סרטון חדש, והיום אני רוצה להגיד לכם משהו שקרה לי לפני כמה שבועות. רציתי לספר על זה שנחסם לי הגישה לשדר לייבים בערוץ הזה. לא יודע למה זה קרה, או איך זה קרה. אני אספר לכם מה קרה פשוט. טוב, אז פתחתי לייב בבוקר, כמו תמיד. לפעמים אני עושה לייב בבוקר. אז באמצע הלייב, ששידרתי כזה שעה, היה לי כזה הודעה מוזרה כזה, שהולך להיסגר לי, לא יודע, איזה הודעה שעשרה על משהו על משהו שעשיתי, כאילו. משהו לא מפר את המדיניות, בשם משמו. ולא עשיתי כלום, שרקתי פורטנייט, כרגיל עם חברים, במשחק, ופשוט נסגר לי עליי אוטומטית. אחרי זה היה לי הודעה כזאתי, שנחסם לי פשוט האפשרות לשדר, ויחזור לי כזה עוד 24 שעות בערך. אז אמרתי בסדר, אבל לא הבנתי למה זה קרה, אז שלחתי מכתב לא יודע, זה GPT עזר לי והכל, רשמתי להם בפוסט למה נחסם לי הגישה. אני בן 13, אני יותר אני בגיל שמותר, אז למה נחסם לי, למה שיחסם לי הערוץ. אני עושה קופירייט והכל, אבל זה לא רשום בגלל קופירייט, לא נחסם לי האפשרות לשדר בגלל קופירייט, אני ראיתי. אז כמו שאתם רואים, לא יכול יותר לעשות שידורים, וגם סרטונים, זה הסרטון היחיד שאני אעשה בערוץ הזה, כי אני לא יכול לעשות בו יותר תוכן, כי התוכן שלי בערוץ זה שידורי חי. אז כן, כמו שאתם רואים, נכנס ליצירה בערוץ שלי, שידור בסטרימינג אינו זמין כרגע. זה רשמו לי כבר, חיכיתי גם כמה ימים, אולי זה באג או משהו. לא, אתם רואים, לא יכול לשדר. אז הכרזתי עכשיו היום על זה שאני אפתח ערוץ חדש ביוטיוב שלי, בשטורים אריאל לייב. עשיתי פה תמונה, הכל, ומהיום אני אעשה פה שידורים חיים פה בערוץ הזה. אני אשים גם קישור בתיאור אם תרצו לבוא ללייבים, ורק רציתי להודיע בערוץ שלי. אז לא יהיה יותר לייבים והכל, אבל אם תרצו לבוא, יהיו לייבים בבוקר, מתי שאתם רוצים, כנראה. זה שאני ארצה לעשות. אז אם אתם רוצים, אני אפתח פה שידור חי, עוד מחר בבוקר, פתחתי ערוץ חדש כדי לעשות שידורים. אז אני אפתח מחר בבוקר כשיהיה לי גישה, וזהו, נתחיל מהערוץ החדש הזה. טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון, ומקווה שתבואו לצפות בסרטון בלייבים. מחכה לכם לראות אתכם. תודה רבה, ביי.